בואי נראה. כן! כל הכבוד! מי עמדה פעם ראשונה בראש השנה? כל הכבוד! תשיגי באים, כל הכבוד, נוני. הופה! עוד פעם, תראי לסבא וסבתא איך את עומדת. כל הכבוד! באים. רוצה ללכת? תלכי. כן, את יכולה. תלכי. תעשי צעד. הופה! עוד פעם, תעמדי. נונה, תעמדי, תעמדי, אני אעזור לך ללכת. תעמדי. ללכת, הלו, גברת. נונה, תעמדי. יופי, עוד פעם אחת, תעמדי. כן, יופי. כן, כן, כן. כן. כל הכבוד! בואי נלך, בואי. נה, אחרי תעשי כפיים. כן. היי!